פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו פרשת עקב שנת תש"פ, פותחת הפרשה והיה עקב תשמעון את המשפטים האלה ושמרתם ועשיתם אותם ושמר השם אלוקיך לך את הברית ואת החסד אשר נשבע לאבותיך. פרשת השבוע יש כמה וכמה נושאים במה לעסוק בהם, אבל הייתי רוצה לעמוד על משפט אחד שכותב בעל הטורים בביאור המילה עקב. ידוע מה שרש"י כותב, שהמילה עקב הכוונה למצוות שאדם דש בעקביו, המצוות שאדם לכאורה המצוות שראוי לכבד אותם, אבל בני אדם אומרים זה מצווה חלשה. אבל בעל הטורים לוקח את המצווה הזאת והיה עקב תשמעון ואומר שהכוונה בעקב הכוונה לקוף עין בית תיבות של עשרת הדיברות. בעשרת הדיברות ישנם 172 תיבות, וההבטחה הזאת שהקדוש ברוך הוא מבטיח לנו והיה עקב תשמעון, הכוונה אם תשמע לכל מה שכתוב בעשרת הדיברות. וידוע שעשרת הדיברות יש בהם קוף עין בית תיבות, ואם תשמור אותה תזכה למה רב טובך אשר ספנת ליראיך, לשכר הגדול. לאחר ההקדמה הזאת נוכל בעזרת השם לפתוח את הנושא שאנחנו רוצים לעסוק בו היום בסייעתא דשמיא. תחילת חומש דברים פותחת התורה בפסוק אלה הדברים אשר דיבר משה אל כל ישראל, וחז"ל הקדושים שואלים מה השוני שהתורה פותחת בסגנון הזה אלה הדברים אשר דיבר משה אל כל ישראל ולא וידבר משה אל כל ישראל. אומר רש"י, כיוון שהיו אלה דברי תוכחות, משה רבינו מוכיח את עם ישראל, והיות והיה כאן דברי תוכחות לכן נאמר אלה הדברים אשר דיבר משה אל כל ישראל. אף על פי שמשה רבינו מוכיח את עם ישראל, אבל דברי התוכחות שמשה רבינו מוכיח נאמרו ברמז במדבר, בערבה, מול סוף, פרן, תופל, לבן, חצרות, די זהב. משה רבינו מזכיר את כל המקומות שעם ישראל חטא בהם, אבל הוא מזכיר אותם ברמז. וכמובן שחז"ל אומרים שלא צריך לתת יותר מאשר רמז. חז"ל באחד המקומות מביאים משל לאדם שנכנס לבניין, לבית, כדי לגנוב. הוא נכנס, עבר את הגדר, נשתחל פנימה לתוך הדירה, זה שם וילה, בית חד קומתי של יהודי עמיד, אבל הוא לא יודע שיש שם כלב. והכלב הזה לא היה כלב פינצ'ר, אלא היה כלב אימתני, היה רוטוויילר, ואיך שהוא נכנס פנימה, הכלב הזה קפץ עליו והכניס לו נשיכה. כמובן הבן אדם היה צריך שיקום במחלקה של כירורגיה פלסטית כדי לתקן לו את הנשיכה הזאת של הכלב. נו, הוא שכב חודש בבית חולים, אז לא רק שהוא לא הצליח לגנוב, עוד חטף מכה מהכלב. אומר המדרש, כאשר פוגש אותו בעל הבניין, הוא לא צריך להגיד לו באת לגנוב אצלי. הוא אומר, אתה זוכר את הכלב שלי? ברגע שאתה אומר אתה זוכר את הכלב שלי, הוא כבר זה אומר, הוא לא ישכח את העניין הזה שהוא רצה פעם לגנוב. כך משה רבינו אומר להם, במדבר, בערבה, מול סוף, פרן, תופל, לבן וחצרות ודי זהב, אז עצם האזכור של זה, זה מספיק. אף על פי שמשה רבינו מדבר הכל ברמז, אבל ישנם שתי מקומות שמשה רבינו מדבר בהרחבה, חטא המרגלים וחטא העגל. אף על פי שזה מוזכר ודי זהב, ודי זהב זה תוכחה, כמו שאומר רש"י, הוכיחן על העגל שעשו בשביל רוב זהב שהיה להם, שנאמר וכסף הרבית עליהם וזהב עשו לבעל, וזה תוכחה, הקדוש ברוך הוא נתן לכם כל כך הרבה זהב ואתם נותנים בעיטה לטובה שהקדוש ברוך הוא נתן לכם, לקחתם את הזהב הזה והשתמשתם איתו לעשות את העגל. אז עצם זה שמשה רבינו מזכיר ודי זהב, גם בזה ישנה תוכחה, משה רבינו מוכיח אותם. למרות שמשה רבינו עצמו כשהוא מדבר עם הקדוש ברוך הוא מלמד סנגוריה על עם ישראל, הוא אומר ריבונו של עולם, מה רצית שלא יחטאו? בשביל כסף וזהב שהרבית להם, לכן הם עשו את העגל. אז משה רבינו משתמש במילים האלה
כדי ללמד סנגוריה על עם ישראל. אבל יש כאן תוכחה. הקדוש ברוך הוא נתן להם כזה שפע. איך אתה יכול להשתמש בשפע האלוקי שהקדוש ברוך הוא נותן לך ומשתמש בו לרע? אז אף על פי שמשה רבינו מדבר ברמז במדבר מול סור פרן, תופל, לבן, חצרות ודי זהב, ישנם שני חטאים שמשה רבינו מדבר עליהם בהרחבה, עגל ומרגלים. וכידוע לכולם שעגל ומרגלים יש להם שייכות אחת לשנייה, כי בעצם חטא המרגלים היה סיום של חטא העגל. הקדוש ברוך הוא אמר על חטא העגל, וביום פוקדי ופקדתי עליהם חטאתם. ובאשר הגיע חטא המרגלים, כאן הקדוש ברוך הוא בא חשבון גם על חטא העגל. נו, אנחנו נמצאים יום לאחר ט"ו באב, כידוע לכולם, מה שהמשנה אומרת במסכת תענית, לא היו ימים טובים לישראל כ-15 באב וכיום הכיפורים. מה היה בשני הימים האלה? אז אומרים חז"ל, בט"ו באב, המעלה הגדולה שהייתה, שבהם קלו מתי מדבר מלמות. הגמרא מביאה 6 או 7 סיבות, בין הסיבות שהגמרא מונה, שקלו מתי מדבר מלמות. זה שקלו מתי מדבר מלמות, פירוש הדבר שהעונש הזה של המרגלים שנגזר עליהם במדבר הזה איתם ושם ימותו, חוץ מכלב בן יפונה ויהושע בן נון, בסוף נעשה נס שה-15,000 האחרונים לא מתו, כמו שאומר הרשב"ם במסכת בבא בתרא, כפי שכתוב בפסיכה לאיכה. אז בזה היה סמל שחטא המרגלים נגמר, כי אתה רואה שה-15 האחרונים הקדוש ברוך הוא קיבל את תפילתם ונתן להם להיכנס לארץ ישראל. אז ט"ו באב מסמל את העניין הזה של כפרת חטא המרגלים, ואילו הנושא של חטא העגל בא לידי תיקון ביום הכיפורים. יום הכיפורים משה רבנו ירד עם הלוחות השניות ובישר לעם ישראל שהקדוש ברוך הוא סלח להם על חטא העגל, והתבשר עם ישראל שהקדוש ברוך הוא ציווה לעשות משכן, וזה היה בעצם סימן גדול שהקדוש ברוך הוא התרצה לבקשתו ותחנוניו של משה רבנו ונענה לבקשה לחזור ולהשרות את שכינתו על עם ישראל. עד כאן הדברים שכתובים בדברי רבותינו סביב העניין הזה. בחרתי לעסוק בפרשת השבוע בנושא חטא העגל ושבירת הלוחות עם כמה וכמה חידושים מפליגים סביב העניין הזה. א' כל, כמו שאמרנו, משה רבינו בחר, אף על פי שהוא הוכיח את עם ישראל, הוא בחר בשני החטאים האלה להתמקד, חטא המרגלים וחטא העגל. השבת התורה מדברת על חטא העגל ושבירת הלוחות ועשיית הלוחות השניות. שמתי לב לדבר מעניין מאוד. כולנו יודעים שההפטרות שנקרא בשבתות האלה נקראות בשם שיבה דנחמתה. יש לנו 7 שבתות של נחמה. יש לטה דפורנותה ושיבה דנחמתה. האמת היא, פעם צריך לדבר על זה, על המשקל הזה שבנחמה יש לנו כפול מאשר הפורנות. פורנות יש לנו תלטה דפורנותה. אני מתייחס לסוס הסיס בהשם, זה כבר הפטרה נפרדת, זה כבר הפטרה לקראת המלאכת הקדוש ברוך הוא בראש השנה. אבל יש לנו כאן אמנם שיבה דנחמתה, אבל השיבה דנחמתה יש לנו 6 של נחמה. 6 של נחמה שיש לנו זה כנגד כל אחד של פורנות, יש לנו 2 של נחמה. וההפטרה השנייה שנקרא השבת, נקראת ותאמר ציון, עזבני השם והשם שכחני. כך אומרת ככה אומר הנביא, כך אומרת כנסת ישראל הקדוש ברוך הוא. אומר הנביא בשם השם, התשכח אישה אולה מרחם בן בטנה, גם אלה תשכחנה ואנוכי לא אשכחך. הגמרא במסכת ברכות בדף ל"ב, מבלי לבאר עכשיו את דברי הגמרא, הגמרא הזאת עצמה צריכה ביור, נשאיר את זה למועד אחר, אומרת הגמרא, ותאמר ציון עזבני השם והשם שכחני. שואלת הגמרא, למה אתה צריך לחזור על זה? היינו עזובה, היינו שכוחה. אם אתה אומר עזובה, אותו דבר זה שכוחה. אם הוא עזוב, אז זה שכוח. ואם זה שכוח, זה עזוב. אומר ריש לקיש, אמרה כנסת ישראל לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אדם נושא אישה על אשתו הראשונה, זוכר מעשה הראשונה, ואתה עזבתני ושכחתני. אמר לה הקדוש ברוך הוא, ביתי, י"ב מזלות בראתי ברקיע. הקדוש ברוך הוא ברא את הרקיע ב-12 מזלות כדי שיוכל לזכור כל הזמן את שבטי קה, ככה אומרים חז"ל. הקדוש ברוך הוא ברא את כל המערכות סביב הספרה 12 שעות ביום ו-12 שעות בלילה ו-12 חודשים ו-12 מזלות, הכל כנגד שבטי קה. אמר הקדוש ברוך הוא, ביתי, כנסת ישראל, י"ב מזלות בראתי ברקיע, ועל כל מזל ומזל בראתי לו 30 חיל, ועל כל חיל וחיל בראתי לו 30 לגיון,
ועל כל לגיון ולגיון בראתי לו 30 רהטון, ועל כל רהטון ורהטון בראתי לו 30 קרטון, ועל כל קרטון וקרטון בראתי לו 30 גסטרה, ועל כל גסטרה וגסטרה תליתי בו 365 אלפי ריבו כוכבים כנגד ימות החמה. וכולם לא בראתי אלא בשבילך, ואת אמרת זבתני ושכחתני. אומר הקדוש ברוך הוא, תראה מה נעשה ברקיע, גסטרה וליגיון וקרטון זה הכל שרים במלכויות, זה נמשל למלכויות, לתפקידים בכירים יותר ועוד יותר בכירים. אומר הקדוש ברוך הוא, כל זה לא עשיתי בשל כנסת ישראל, ואת אומרת זבתני ושכחתני. את תשכח אישה אולה מרחם בן בטנה, ראית פעם שאמא תשכח את הילד שלה? לדאבוננו קורה היום שאישה שוכחת את הילד שלה ברכב, יכול לקרוא. אומר הקדוש ברוך הוא, אני לא אשכח. למה לא אשכח? כלום, אשכח עולות אילים ופטרי רחמים שהקרבתם לפניי במדבר. האם אתם חושבים שאני אשכח? אנחנו אומרים בהפטרה שאנחנו קוראים, זכרתי לך חסד נעורייך, אהבת לולותייך, לכתך אחריי במדבר, בארץ לא זרועה. הקדוש ברוך הוא לא ישכח את זה שהלכנו אחריו, יצאנו ממצרים והלכנו בלי לדאוג לאוכל, בלי לדאוג לשום דבר. אומר הקדוש ברוך הוא, ריבונו של אומר הקדוש ברוך הוא, כלום אשכח עולות אילים ופטרי רחמים שהקרבתם לפניי במדבר? אמרה לפניו כנסת ישראל, ריבונו של עולם, הועיל ואין שכחה לפני כיסא כבודך. ידוע שלפני כיסא הכבון אין שכחה, שמא לא תשכח לי מעשה העגל. אולי אתה כל הזמן תזכור את מעשה העגל. אומר לה, אמר לה הקדוש ברוך הוא, גם אלה תשכחנה, אל תדאגי, אני אשכח מזה. אומר לך כנסת ישראל, אם יש שכחה לפני כיסא כבודך, אתה תשכח את זה שאמרתי לפניך בהר סיני, נעשה ונשמע? אומר לה הקדוש ברוך הוא, ואני לא אשכחך, אני לא אשכח לך את זה שאמרתם נעשה ונשמע, כי הקדוש ברוך הוא הסתובב עם כל אומות העולם ושאל אותם, רוצים לקבל את התורה? כל אחד שאל מה כתיב בה, וכנסת ישראל מיד אמרה נעשה ונשמע. אומר הקדוש ברוך הוא, אני לא אשכח לכם את זה, אין לכם מה לדאוג. אומר רבי לזר, אומרת הגמרא, היינו זה אמר רבי לזר, אמר רב הושעיה, מי דכתיב גם אלה תשכחנה, זה מעשה העגל. ואנוכי לא אשכחך, זה מעשה סיני, אנוכי השם אלוקיכו, אנוכי לא אשכחך, אני לא אשכח לכם את מים הדר סיני. אלה הדברים שנאמר בגמרא במסכת ברכות דף למד ב'. למדנו מכאן רבותיי, שגם ההפטרה, שההפטרה אומרת ותומר ציון, עזבני השם והשם שכחני, מדבר על מה? מדבר על חטא העגל. חטא העגל הביא לשבירת הלוחות. פירוש הדבר שיש לנו כאן קשר גם בפרשה וגם בהפטרה. אמנם ההפטרה היא שיבה דנחמתה, אבל בתוך שיבה דנחמתה נכנס לנו גם באופן עקיף גם הנושא של חטא העגל. אנחנו בעזרת השם רוצים לדבר קצת על חטא העגל, למרות שהנושא הזה נדוש ונעשה כבר כמה וכמה פעמים בשיעורים פה, אבל אני רוצה ללכת במבט חדש לגמרי, פשט חדש לגמרי בכל הנושא של חטא העגל, בביאור, בסייעת הדשמיה, ביאור נפלא ביותר. ישנם כמה וכמה הבדלים בין מה שנאמר בפרשת כי תישא, זה חטא העגל, ספר שמות, לבין מה שנאמר כאן בפרשת עקב. אני לא הולך עכשיו להסביר אותם, ישנם כמה הבדלים, וההבדלים האלה דרושים ביאור. מי שיפתח וישים מצא את ההבדלים בין מה שנאמר בפרשת עקב לבין מה שנאמר בפרשת כי תישא, ימצא המון הבדלים. התורה קוראת ללוחות הברית, קוראת כאן בפרשה שלנו בשם לוחות הברית. בספר פרשת כי תישא קוראת התורה לספר הזה בשם לוחות העדות, זה השם שלו. התורה קוראת ללוחות לוחות חסר בפרשת כי תישא. התורה כותבת פרשת השבוע, רוב המקומות כתוב לוחות מלא, כתוב עם וו, או אחרי הלמד, או אחרי החטא, או אחרי שניהם, אבל לא תמצא את זה בפרשת כי תישא. ויש עוד המון הבדלים, התורה קוראת ללוחות האלה לוחות האבנים, בפרשת כי תישא התורה קוראת לזה לוחות אבנים. יש המון הבדלים שהמפרשים מנסים להבין מה השינויים שיש כאן, למה כאן התורה קוראת לזה לוחות הברית, למה שם התורה קוראת לזה לוחות העדות. כל דבר ודבר צריך לבאר, וכל דבר ודבר יש ביורים, אבל זה לא הנושא שלנו היום. אני רוצה להתמקד ברשותכם על קטע אחד בסייעתא דשמיא, והקטע הזה מדבר על ירידת משה רבינו מן ההר. ואפן וירד מן ההר, וההר בוער באש, ושני לוחות הברית על שתי ידיי. משה רבינו אומר, אני ירדתי,
ירדתי מן ההר וההר בוער באש. מה זה בא להגיד ההר בוער באש? בעצם זה שההר בוער באש מסמל את עניין החופה נמצאת שם. מעמד הר סיני נעשה בחופה, אומר הספר אוזניים לתורה, כתוב בפסוק איך הייתה החופה, ונוגה אש להבה, כי כל כבודה חופה, החופה הייתה להבה של אש. אומר משה רבינו, כשירדתי מההר, עדיין החופה הייתה קיימת, עדיין האש היה קיים. ואם האש הזה היה קיים, אף על פי שהאש היה קיים, חטאתם לפני הקדוש ברוך הוא. וזה הלשון של חז"ל בגמרא במסכת שבת, עלובה קלה שזינתה תחת חופתה. מה זה תחת חופתה? עדיין אש באוויר, עדיין החופה של האש הייתה, ועם ישראל חטא. טוב. ואפן וארד מן ההר, והר בוער באש, ושני לוחות הברית על שתי ידיים. כאן לוחות הברית, לא לוחות העדות, לוחות הברית על שתי ידיים. כאן כתוב שהם היו על שתי הידיים שלו. טוב. וארא, והנה חטאתם להשם אלוקיכם, עשיתם לכם עגל מסכה, סרתם מהר מן הדרך אשר ציווה השם אתכם. ואתפוס בשני הלוחות, ואשליכם מעל שני ידיי, ואשברם לעיניכם. משה רבינו אומר שהוא תפס בשני הלוחות, ואשליכם מעל שני ידיי, ואשברם לעיניכם. יש כאן כמה שינויים ממה שנאמר בפרשת כי תישא. בפרשת כי תישא המילה ואתפוס לא מופיע. גם מעשיכם מהשני ידיי ואשברם לעיניכם, גם זה לא מופיע. כתוב שהוא שבר את הלוחות, לא כתוב לעיניכם. כאן הדגש הוא שזה נעשה לעיניכם, וצריך לדעת מה מונח כאן. מה שהדגש שאנחנו שמים לב, הוא שני לוחות הברית על שתי ידיי. הוא החזיק את זה בשתי ידיים. ואתפוס בשתי הלוחות, פסוק הבא, ואשליכם מעל שתי ידיי ואשברם לעיניכם. שוב פעם שתי ידיי. אני מדגיש את הדברים האלה, כי אם נפתח את התורה בפרשת כי תישא, ונראה מה התורה כותבת שם, בוא נראה. ויפן וירד משה מן ההר, ושני לוחות העדות, לא לוחות הברית, כמו שאמרנו, כאן התורה קוראת את זה לוחות העדות. איפה נמצאים הלוחות? בידו. לא כתוב בידיו, אלא בידו. מה אמרנו כאן? ואפן וירד מן ההר, והר בוער באש, ושני לוחות הברית על שתי ידיי. כאן משה רבינו אומר זה היה בשתי ידיי, כאן הוא אומר זה היה ביד אחת. אחרי זה כשהוא שובר את הלוחות, מה כתוב? וישלך מידיו את הלוחות וישבר אותם תחת ההר. מה שכתוב בפרשת כי תישא, שהוא ירד מן ההר, הוא היה כשהלוחות היו על יד אחת, כשהוא שבר אותם והשליך אותם מעל ידו, כתוב וישלך מידיו את הלוחות. שוב פעם אמרנו הוא השליך אותם מהלוחות, לא כתוב לוחות העדות, כתוב רק לוחות, זה מה שהוא שבר אותם, וישבר אותם תחת ההר. מה כתוב? לא כתוב ואשברם לעיניכם, כתוב שהוא שבר אותם תחת ההר. דבר נוסף שלא כתוב, ואתפוס גם לא כתוב. פה התורה מוסיפה דבר נוסף, משה רבינו תפס את הלוחות, וחוץ מזה שהוא תפס אותם, הוא שבר אותם תחת ההר לעיני עם ישראל. אלה הדברים שמופיע בפרשת כי תישא ובפרשת תקב. השאלה הראשונה שאנחנו רוצים לשאול, דבר ראשון, למה הוא צריך לתפוס אותם כדי להשליך אותם? כאן כתוב שהוא השליך אותם מעל שתי ידיו בלי שהוא תפס אותם. זה הבעיה שאלה, מה זה אומר? תפסתי אותם ושברתי אותם לעיניכם. מה המסר שמופיע כאן? וחוץ מזה, למה כשמשה רבינו ירד מן ההר, הלוחות היו ביד אחת, וכשהוא שבר אותם, הוא שבר אותם בשתי ידיים? זה השאלה שאנחנו רוצים בעזרת השם לבאר בסייעתא דשמיא. כדי להבין את הדברים, נתחיל בעזרת השם לשאול שאלה מאוד פשוטה. משה רבינו, שהוא שבר את הלוחות, אומר את התורה, ויהי חרף משה, וישלך מידיו את הלוחות. משה רבינו, ויהי חרף משה, הוא שבר את זה כאשר הוא השליך את הלוחות מידיו. שוב פעם אתה מוצא שהזריקה שלהם, ההשלכה שלהם הייתה מהידיים, הירידה הייתה מיד אחת, ההשלכה משתי ידיים. משה רבינו מה אומר? משה רבינו שבר את הלוחות תחת הר, זה מה שאומר, ואשברם לעיניכם. אותו דבר בפרשת כי תישא, אומר את התורה אותו דבר. אומר את התורה את אותו לשון, וירא את העגל ומחולות, ויהי חרף משה, וישלך מידיו את הלוחות, וישבר אותם תחת ההר. זה מה שכתוב כאן. אני רוצה לשאול שאלה, מאיזו אבן היו הלוחות? כולנו יודעים מה שכתוב בתרגום, יונוס ומנוזיאל, מה שכתוב במדרשים, ישנה אבן שנקראת סנפיריון, זה שם האבן.
האבן הזאת היא אבן יקרה מאוד, היא גם אבן בלתי שבירה. לפחות הלוחות האלה שמעשה אלוקים אימה, והלוחות האלה נאמר במשנה במסכת אבות, שעשרה דברים נבררו בערב שבת בין השמשות, בין הפריטים שנבררו בערב שבת בין השמשות, מה היה? היה הלוחות, הלוחות, הכתב והמכתב. הלוחות נבררו מעשה אלוקים אימה, והמכתב, מכתב אלוקים, הוא חרוט על הלוחות. אז אתה מבין שזה מעשה הקדוש ברוך הוא. מעשה הקדוש ברוך הוא לא יכול להיות שביר. משה רבינו לקח ושבר אותם. לכאורה זה נגד מה שאנחנו יודעים. אנחנו יודעים שאבן שנקראת אבן ספיר היא בלתי שבירה. מאיפה אני יודע את זה? בוא נלמד מדרש איכה רבה פרשה ד' אות י'. אומר המדרש, אמר רבי פנחס, מעשה באדם אחד שהלך למכור ספיר ברומא. אחד הלך לקחת אבן ספיר והלך למכור אותה ברומא. כנראה רומא הייתה מרכז של אבנים טובות ומרגליות. הוא נסע לרומא, היה לו, קיבל ירושה חתיכה מאבן ספיר, הוא הלך למכור אותה, כנראה שזה דבר יקר מאוד. הגיע לקוח ורצה לקנות את האבן. אמר, אפשר לבדוק את האבן? אמר, בטח, בבקשה. איך בודקים אם זה אבן ספיר או לא? יש מערכת בדיקה. מה עושים? אמר לו, אני לוקח את האבן ובודק אותה. אמר, בבקשה, תבדוק. איך בודקים את האבן הזאת? אומר המדרש, לוקחים פטיש ולוקחים סדן. סדן זה המקום הזה שמי שזוכר פעם שהיו סנדלרים, לפני מלחמת העולם הראשונה, היו סנדלרים, היה להם מקום ששם העמידו. היה סטנד הזה, קראו לזה סטן, עלי מורה, הייתי מלווה אותו הביתה, היה תמיד, היינו עוברים ליד איזה סנדלריה, הוא אומר, אני מקנה בבן אדם הזה, אמרתי, מה אתה מקנה? כל הפה שלו מלא במסמרים, הוא לא יכול לדבר לשון הרע. הוא אומר, על הבוקר, 7 בבוקר, הוא פותח, מכניס 150 גרם מסמרים לפה, ועד הערב הוא באותו תנוחה, הוא לא מדבר את חנוניה, הוא לא יכול לדבר, ב-8, מרוב שהפה שלו סגור, הוא לא יכול לפייק אפילו, בן פורת יוסף, הוא אומר, נו, אתה רואה, זה ימות 120 שנה, סנדלר, ולא דיבר אף מילה. נו, אז היה להם סדן, ועל הסדן הזה שם הם היו מתקנים את הנעליים, פעם שעוד תקנו נעליים. נו, בסייעתא דשמיא, הוא לקח פטיש ושם את האבן הזאת על סדן, והלך לתת מכה על האבן הזאת. אומר המדרש, נבקע הסדן ונחלק הפטיש. הסדן נשבר והפטיש נשבר, והספיר עומד במקומו. הספיר לא קרה שום דבר, הכל עומד יציב, לא קרה שום דבר. נו, אז אם חתיכה קטנה של ספיר, במכה שאתה נותן לאבן לא קורה כלום, אז איך משה רבינו מצליח לשבור את הלוחות שהיו מעבר שנקראת נפריון? זאת השאלה, ועניתי לעצמי תשובה בו זמנית. לכאורה, השאלה לא שאלה. למה השאלה לא שאלה? כי השובר זה מוישה רבינו. זה לא בן אדם רגיל. אם זה לא אדם רגיל, אז מוישה רבינו שבר אותו. מה יש למוישה רבינו מה שאין לאותו בן אדם? הוא היה לו גם פטיש וגם סדן. מוישה רבינו היה לא פטיש ולא סדן. איפה הוא זרק את הלוחות? הוא זרק את הלוחות במדבר. במדבר יש חול. חול בדרך כלל לא נשבר שום דבר ששוברים. כתוב הערד מנהר. אם הוא ירד מנהר, אז הוא לא היה על הר. איפה הוא היה? במדבר סיני. מה יש במדבר? אין שם אדמה סילעית. יש שם אדמה חולית. נו, אז הוא זרק את זה. מה קורה? איך זה נשבר? הגמרא במסכת נדרים, גמרא במסכת שבת, אומרת הגמרא, ישנם 4 תנאי סף לקבלת נבואה. מה זה? גיבור, עשיר, חכם וענב. אלה 4 התנאים. אומרת הגמרא במסכת נדרים, דף למתח, שכולם למדנו ממשה רבנו. הכל למדנו ממשה רבנו. טוב, שואלת הגמרא, גיבור מנהלה, מאיפה אתה יודע שמשה רבנו היה גיבור? אומרת הגמרא, כי כתוב בתורה שמשה רבנו פרס על המשכן את העיריות, ויפרוס את האוהל על המשכן. אומרת הגמרא, מה היה הגובה של הקרשים? כמה היה? 10 אמות. 10 אמות זה 5 מטר. איך בן אדם יכול לפרוס את העיריות למעלה? סימן שמה? סימן שמשה רבנו היה גבוה 10 אמות. אם משה רבנו היה גבוה 10 אמות, כנראה הוא היה גיבור. אומרת הגמרא, מי אמר לך? חסרים אנשים גבוהים ואין להם כוח לכלום, מי אמר לך שהוא היה גיבור? הוא היה גבוה, נכון, היה 5 מטר. מי אמר לך שהוא היה גיבור? יכול להיות בן אדם 1.60 מטר ויש לו כוח גדול, ויכול להיות בן אדם 2.5 מטר, אתה נותן לו מכה, הוא מתקפל בדיוק ל2 כמו חליפה, שאתה מוציא אותה מניקוי יבש. מי אמר לך שיש לו כוח? והוא היה גבוה, גבוה זה לא אומר שום דבר, מי אמר לך שיש לו כוח? אומרת הגמרא, באמת זה לא ראיה, גבוה זה לא ראיה שיש כוח. מה הראיה? אומרת הגמרא, דכתיבה את פוס בשני הלוחות, והשליחם מעל שתי ידיי והשברם. משה רבינו תפס את הלוחות,
ושבר אותם, לשבור לוח של סנפיריון, לשלוח עשרת הדיברות של סנפיריון, צריכים כוח. והתניא אומרת הגמרא, הלוחות אורכן שישה טפחים, ורוחבן שישה טפחים, זה היה רוחב וגובה 60 סנטימטר על 60 סנטימטר, ועוביין שלושה, העובי שלה היה 30 סנטימטר. לקחת חתיכה גוש כזה של אבן סנפיריון, ולזרוק אותו על הרצפה ולשבור אותו, זה דבר שצריך הרבה כוח. נו, יש לך ראיה שהוא גיבור נפלא ביותר. רבותיי, אני רוצה לשאול שאלה מאוד פשוטה. איך יכול להיות שבן אדם שובר דבר כזה? אם אתה אומר שהדבר הזה בלתי שביר, אז לא משנה מה הכוח שיש לך. כל כוח שבעולם לא יכול לשבור את זה. אם אתה אומר שהוא בלתי שביר, אז שום דבר לא שובר אותו. השאלה הזאת, תמצאו אותה באברבנל. האברבנל שואל את השאלה הזאת. אם היו הלוחות אבן, איך נשתברו כל כך בנקל, שהשליחה משה רבינו עליו השלום מעל ידיו? ועוד לדברי רבותינו שהיה הלוחות מעבר סנפיריון, הספיר חזק מאוד כי לא יישבר בכוח הברזל שיקה בו, והשליך אדם עד מידו ארצה, איך יכול להיות דבר כזה? אומר לנו אברבנל, ונראה לי, שהלוחות היו דקות. למה דקות? הרי כתוב כאן שזה היה עוביין שלושה טפחים. מה הדקות? הוא אומר, בשעה שהקדוש ברוך הוא דיבר, נחקקו הדברים שלו על הלוחות. באותו רגע שהם נחקקו, אז האמצע היה חלול, האמצע לא היה, המסגרת הייתה בגודל ובעובי, אבל בפנים זה נחקק. הרי הגמרא אומרת שמם וסמך שבלוחות בנס היו עומדים, פירוש דבר שהאמצע היה חקוק. הוא אומר, אם ככה, החלק הזה שנחקק הוא היה מדוקדק, מדוקדק הכוונה שהוא היה, הוא היה רפוי, הוא היה חלוש יותר, הוא נחלש יותר. הוא אומר, לכן הקטע הזה נשבר. וכאשר קצף משה רבינו מכעסו על זה שעם ישראל עשו את העגל, השליך את הלוחות בחוזק יד, בצירוף הזה שהחלק הזה שנהיה חקוק בתוכו החליש את הלוחות האלה, את הלוחות האבנים האלה שנעשו מהאבן החזקה הזאת שנקראת סנפיריון, אז הוא אומר, לכן זה נשבר. ככה רוצה לומר האברבנל. בא עמק דבר ואומר, רבותיי, סנפיריון לא נשבר, לא נשבר, חקוק, לא לחקוק, לא נשבר. או, תכף אנחנו נראה. זו שאלה שמפרשים עומדים עליה. אבל מה שנוגע אלינו, אומר הספר העמק דבר, מוכרח להיות שאותו קדוש ברוך הוא שעשה את האבן סנפיריון, אותו קדוש ברוך הוא עזר לו לשבור אותם. אי אפשר לשבור אבן כזאת בלי עזר שמיים. לא יכול להיות דבר כזה. אבן כזאת לא נשברת, היה כאן עזר שמיים מיוחד מהקדוש ברוך הוא, את מה שהקדוש ברוך הוא עשה, הוא שבר אותם. נכון שמשה רבינו זרק אותם, והוא שבר אותם, אבל עם כזה שהוא שבר אותם, הקדוש ברוך הוא עזר לו לעשות את זה שלא בדרך הטבע. עד כאן הדברים שכתובים בדברי רבותינו. טוב, לפני שנמשיך הלאה, אני רוצה לשאול שאלה של אדוננו רבנו בחיי. בפרשת כי תישא שואל רבנו בחיי, ומכל מקום יש לתמוה על משה עבד השם נאמן ביתו של הקדוש ברוך הוא, איך ערב ליבו לשבר הלוחות שהיו מכתב אלוקים? מי התיר למשה רבנו לשבור את הלוחות האלה? נכון, עם ישראל עשה את העגל, הכל בסדר גמור. קיבלת לוחות להעביר אותם מהקדוש ברוך הוא לכנסת ישראל. אתה לא מוצא לנכון להעביר להם מסיבה כזו או אחרת, כי הם עשו את העגל, מה צריך לעשות? לקחת את הלוחות, להחזיר אותם למשלח. מי נתן לך רשות לשבור את הלוחות? זה מה שהוא שואל, שאלה מאוד פשוטה. ואם ישראל חטאו ולא היו ראויים לקבל את התורה, היה לו להחזיר את התורה לאכסניה שלה ולבקש מאת הקדוש ברוך הוא, מה יעשה בה? ריבונו של עולם, באתי, ראיתי אותם עושים את העגל, הוא הרי כבר ידע למעלה שעם ישראל עושים את העגל. רט לך רט, כי שיחת עמך, הקדוש ברוך הוא אמר לו את זה. רק משה רבינו חשב שבאותו רגע שיראו אותו, יעשו תשובה ויהיה משהו, הוא ראה שהם רוקדים וזה, אומר, תשמע, אם הם רוקדים מסביב לזה, ראתי חייסת הלויזי, עם ישראל רוקד, אין להם תקנה. בסדר, תחזור לקדוש ברוך הוא, אומר, נכון, עכשיו ראיתי בעיניים שלי, מה לעשות עם הלוחות? לשבור, להחזיר לך, לשים את זה בצד, תשאל שאלה. משה רבינו לא שואל כלום דבר, והשברם שובר את זה. שואל רבינו בחיי, מי יתיר לך? אומר רבינו בחיי, ימשול משל, למה הדבר דומה? אילו מלך בשר ודם שולח כתבו חתום, מלך בשר ודם שולח מכתב חתום עם נאמן ביתו אל שרי המלכות. הוא שולח מכתב לשרים שלו, לא יודע כמה שרים יש, 35, 40, כמה שיש, שולח להם מכתבים, אומר, בקשה, ישיבה דחופה.
הוא מזמין אותם לבוא, ואז מה קורה תוך כדי זה? הוא מביא את המכתב לשרים, השרים מסרבים לקבל את המכתב. אם הם מסרבים לקבל את המכתב, מה יעשה השליח הזה? ייקח את המכתבים, יקרא אותם? מה פתאום? יחזיר אותם למלך, אומר, אדוני המלך, הייתי אצל השרים, מסרבים לקבל, בבקשה בחזרה. ויראוי למלך על העבד הנאמן של המלך, לקחת את אותם כתבים, לנהוג בהם בביזיון, ולקרוא אותם לחתיכות? שואל רבנו בחיי, מה אתה זורק? מה אתה שובר? תיקח את הלוחות, שים אותם בצד, תשאל את הקדוש ברוך הוא, מה לעשות? מי נתן לך רשות לשבור אותם? ככה שואל רבנו בחיי. נפלא, מי אמר לך? ישר כוחך זה אחרי זה. אחרי זה, אחרי שאתה אומר ישר כוחך, אני אומר, אני מרוצה ממה שעשית. אם הקדוש ברוך הוא אמר לו שבור, אני מבין, אבל הוא לא אמר לו שבור. ישר כוחך זה אחרי זה, אחרי שאתה מקבל עלייה, אתה אומר לגבי ישר כוחך. אם אתה יוזם את העלייה, אתה לא אומר לו ישר כוחך, אתה יזמת את זה. טוב, אלה הדברים שאנחנו בעזרת השם רוצים להרחיב בהם, נראה דבור דבר על אופניו. תראו, בסוף השיעור לא יהיה לכם שום שאלה. את כל השאלות אנחנו נציג אותן בעזרת השם בלי נדר, אחת לאחת. נמצא את הכל, רק קצת סבלנות, נמצא את הכל. טוב, בא אור החיים הקדוש בפרשת כי תישא ושואל, ויהי חרף משה, צריך לדעת טעמו של משה בשבירת הלוחות, ולא חש להפסד מופלג? משה רבינו שובר את הלוחות, הוא לא חשש להפסד? אין לוחות. ומה היית עושה עם הקדוש ברוך הוא אומר, תשמע, אין אחריות על תיקונים. אין פסולך, שברת, נגמר, אין יותר, אין יותר. אתה לוקח אחריות על הכתפיים שלך לשבור לוחות? הקדוש ברוך הוא אומר, שברת, לא נותן להם יותר. מה אתה שובר לוחות של אור החיים הקדוש? מוכרח להיות, אומר אור החיים הקדוש, הוא פשיטה, שלא יעשה דבר קלקול כי אם באומץ גדול ובצדה המועיל אשר צידד עליו השלום. חייב להיות, אומר אור החיים הקדוש, שמשה רבינו עשה את כל החשבונות, חישב את כל החשבונות, אפילו לא ייתן לוחות, אפילו יהיה ככה וככה וכל ההפסדים, וזה מעשה אלוקים מהמה, והמכתב, מכתב אלוקים, מוחרות על הלוחות, הכל שווה לשבור גם אם לא יהיה כלום. כך אומר החיים הקדוש. בא רבי שמעון שקופ בספרו ושואל שאלה עצומה. אומר רבי שמעון שקופ, אני לא מבין. מה חשבת? תשבור לוחות והקדוש ברוך הוא לא ייתן לוחות אחרות. אז לא יהיה תורה? לא יהיה תורה. זהו לשבור את הלוחות, גמרנו, אין יותר תורה? שואל רבי שמעון שקופ. עניין שבירת הלוחות בהשקפה הראשונה הוא עניין סתום. הייתכן שמשה רבינו עליו השלום היה חושב שבשביל שעשו ישראל עגל יישארו בלי תורה חס וחלילה? אין תורה, זהו, שברת, גמרנו, אין יותר תורה? מי אמר לך שיקבלו לוחות שניות? מי אמר לך? מי שהבטיח לך שקבל לוחות שניות? אז מה מונח כאן במעשה הזה? בא הרמב"ן ואומר תדע לך, אומר הרמב"ן, דע לך שמשה רבינו סיכן את החיים שלו בשבירת הלוחות, סיכן את החיים שלו, לא פחות ולא יותר. פרשת השבוע, פרק ט', פסוק י"ז, ואתפוס בשני הלוחות, גם זה מן התוכחות, יאמר היה עוונכם גדול מנשוא, עד כי בראותי אתכם משחקים לפני העגל, לא יכולתי להתאפק ושברתי הלוחות. והוא צריך להזכיר זה בעבור שירצה להודיעם עניין הלוחות השניות אשר יפרש, וייתכן שירמוז זאת לטובה הגדולה שעשה משה רבינו עמהם. כי סיכן נפשו לשבור את לוחות האלוקים לטובתם. משה רבינו סיכן את החיים שלו במעשה הזה של שבירת הלוחות. אומר הרמב"ן, אתה רוצה לדעת למה הוא עשה את זה? בבקשה, קח את המדרש. אומר הרמב"ן, שמות רבם הם ג' ותמצא את הפשט. הוא לא מביא את הפשט, הוא רק שולח לשם. נקרא את המדרש. אומר המדרש, משל למה הדבר דומה? משל לשר ששלח לקדש אישה. שר שלח, במקום אחר כתוב, מלך שלח, שלח סרסור, שלח שליח לקדש את האישה. הוא מצא אותה מקלקלת עם אחר, הוא מצא אותה שעוד לפני החתונה היא מזנה עם מישהו אחר. הסרסור שהיה נקי, מה עשה? נטל כתובתה, מה שנתן לו השר לתת לה, וקרא את זה לגזרים. אמר אותו שר, מותר שיהיה נידון את אותה אישה כפנויה ולא כאשת איש. אם אני הולך ואני נותן לה את הכתובה, אז נעשה כאן מייסה קידושין, אם היא תקבל את זה כבר נעשה מקודשת, אם מקודשת תדון אותה כאשת איש. כך אומר מוישה רבינו, אם אני נותן להם את הלוחות, יהיה כאן מייסה של קידושין, יהיה כאן מייסה של קידושין, יהיו נידונים כאשת איש. עדיף שאני אשבור את זה, אם אני אשבור את זה תהיה נידונה כפנויה ולא כאשת איש. כך אומר המדרש, נפלא ביותר.
אומר המדרש, ומה כתוב? כתוב בלוחות האלה, כתוב אנוכי השם אלוקיך. ומה כתוב על מי שאומר, עובר אנוכי השם אלוקיך, זובח לאלוקים יוחרם. לפיכך שבר את הלוחות. אמר מוטב, יהיו שוגגים ולא מזידים. עד כאן דברי המדרש שהרמב"ן ממליץ לנו להסתכל. אותו מדרש, כמעט מילה במילה, תמצאו במדרש רבה, שמות רבה, פרשה מ"ו, משל לשר שנטל אישה וכתב לה כתובה, הוא נתנה ביד השושבין, לאחר ימים יצא עליה שם רע, מה עשה השושבין? קרא את הכתובה, אמר מוטב, תהיה נידונת כפנויה ולא כאשת איש. כך עשה משה, אמר אם אין אני משבר את הלוחות, אין ישראל עמידה. שנאמר זובח לאלוהים יוחרם, מה עשה שברם? אמר לה קדוש ברוך הוא, לא ידעו מה כתוב בה, לא נתת הלוחות, הם לא ידעו מה האיסור. וככה משה רבינו מלמד עליהם זכות. בא ספר סוכת דוד ואומר, במטותה, למה לשבור? אם אתה רוצה להוציא אותם כפנויה ולא כאשת איש, אתה לא צריך לשבור. אל תיתן להם את הלוחות. למה צריך לשבור? תשאיר את הלוחות אצלך ותגיד למלך, תגיד לשר, לא נתתי להם את הלוחות וגמרנו. למה אתה צריך לשבור את הלוחות? אם אתה רק רוצה להציל אותם, שיהיו נידונים כפנויה ולא כאשת איש, לא צריך לשבור. תיקח את זה, אומר, מצאתי אותה שהיא חטאה, אני לוקח את הלוחות חזרה, מחזיר את זה בחזרה לקדוש ברוך הוא. לא צריך כאן את מעשה השבירה, מעשה השבירה מיותר, שואל הספר סוכת דוד. נפלא ביותר. עם אלה הדברים, אני רוצה ללכת לעוד מדרש אחד, כדי שנוכל להתחיל לבסס את הרעיון. במדרש רבה פרשה מ"ו עוד א', אומר המדרש, וערב הנה חטאתם להשם אלוקיכם. אומר המדרש, ראה שאין ישראל, אין לישראל עמידה. משה רבינו ראה שהוא לא יכול ללמד עליהם שום זכות במעשה העגל. הוא ראה שלא להם את עמידה. הוא יבוא לפני הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא אומר, הרף ממני ואשמידם, עזוב, אני רוצה להרוג אותם. הרף ממני ואשמידם ועשה אותך לגוי גדול. משה רבינו ראה עד כמה צריך לבוא לרחם על עם ישראל. ויחל משה, אומרת הגמרא, נעשה אכילו, משה רבינו נהיה חולה מרוב תפילות על עם ישראל. משה רבינו ידע שזה תהיה מציאות קשה מאוד. נו, אז מה עושים המציאות הקשה הזאת? עמד וחיבר נפשו עמהם. משה רבינו אמר, אני הולך לעשות מה שהם עשו. ואז מה? הקדוש ברוך הוא, אם ידון אותם, ידון גם אותי. מה עשה? הלך, שבר את הלוחות. אומר המדרש, הוא בא להסביר לך למה מוישה רבינו שבר את הלוחות. אתה יודע למה? כי משה רבינו רצה להתחבר עם עם ישראל, שיהיה נידון איתם ביחד. שלא יהיה מצב שאני היחידי שלא חטאתי, גם אני נמצא בתוכו. איך מייצרים שגם אתה נמצא בתוכו? שבר את הלוחות. אומר מוישה לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, הם חטאו ואני חטאתי. הם חטאו בעגל ואני חטאתי בשבירת הלוחות. אם אתה מוחה להם, אף לי מחול, שנאמר ואתה אם תישא חטאתם, כן לחטאתי מחול, ואם אין אתה מוחה להם, אל תמחול גם לי, אלא מחני נא מספרך אשר כתבת. אומר משה רבינו, ריבונו של עולם, בבקשה, אני איתם באותו עניין. הם חטאו בעשיית העגל, ואני חטאתי בשבירת הלוחות. אם אתה מוחה להם, תמחול גם לי. אם לא, אל תמחול גם לי. מה הקשר? מה הקשר? אתה שם במשוואה את חטא העגל מול שבירת הלוחות? שבירת הלוחות זה בקטנה. בעיקר למאן דאמר שאומר שהאותיות פרחו, אז זה רק קופסה של ספר תורה. זה לא הספר תורה, זה רק תשמיש של קדושה. אז אתה הולך להשוות את הדבר הזה של שבירת הלוחות, להזמית אותו לדבר, לכאורה זה דבר שלא מסתדר, לא מובן בכלל, איך משה רבינו מחבר אותם. אבל זה מה שרבי שלנו עשה, מה הוא עשה? אומר משה רבינו, אני הולך ואני משתף את עצמי עמהם, במה אני משתף? אני שברתי את הלוחות כדי לשתף. אומר המדרש, עכשיו אתה מבין למה הוא שבר? משה רבינו הלך לעשות כאן מעשה מעין מעשה העגל. שבירת הלוחות, החומרה של שבירת הלוחות, כמוהו כמו חטא העגל. וכל אחד שואל, מה הדמיון בכלל? לא דומה, לא כמו. מעשה שבירת הלוחות, למאן דאמר שמה? למאן דאמר שפרשו האותיות החוצה, אז זה רק תשמיש של קדושה. אז מה אתה משווה אחד לשני? לכאורה הדבר הזה לא מובן, קשה מאוד להבין מה שכתוב כאן. טוב, כדי להיכנס לעומק הדברים, בואו נתחיל בסייעתא דשמיא. בעזרת השם, בעוד חודשיים נחגוג כולנו את שמחת תורה. שמחה, עזרת עוד חודשיים בעזרת השם. יש לנו כבר 43 ימים עד ראש השנה. בעזרת השם עוד קצת, יש לנו כבר חג הסוכות בסייעתא דשמיא. נו, היום כמה כבר? י' ז' בחודש בסייעתא דשמיא, הכל רץ מהר בסייעתא דשמיא. מקבל החתן תורה עלייה האחרונה, וזאת הברכה, הפסוק האחרון בתורה. ולכל היד החזקה ולכל המורה הגדול,
אשר עשה משה לעיני כל ישראל. חזק חזק ונתחזק. כמה יפה. זה הסיום של התורה. בא רשי הקדוש ומסביר לנו את הפסוק הזה. אולי כדאי לקרוא אותו בפנים, כי בדרך כלל בזאת הברכה אנשים אין להם זמן ללמוד שניים מיקרו ואיך אותה ארגום. למה זה יוסף וזה יסר ברוך, או כולם בהתחלה עושים קידוש עוד לפני קריאת התורה ואחרי קריאת התורה, וחוסן תרב וחוסן בראשית, ולפעמים זה גם יוסף בשבת, או זה יוצא לך באמצע השבוע. בקיצור, בוא נקרא את הרשי האחרון, אתם צריכים לקרוא רשי האחרון בתורה. אומר רשי, ולכל היד החזקה שקיבל את התורה בלוחות בידיו, משה רבנו קיבל את התוכות בידיים שלו. אומר המדרש, מימינוי של הקדוש ברוך הוא לימינוי של מוישה, כך אומר המדרש בדבור אמרה בפרשי י' א', ולכל המורה הגדול ניסים וגבורות שבמדבר הגדול והנורא, גם זה פרשת השבוע, המוליכך במדבר הגדול והנורא, נחס, שרף ועקרב וצמאון, כנגד ארבעה גלויות יש לנו כאן, נפלא, לעיני כל ישראל. מה המילים האחרונות לעיניים של עם ישראל? מה העיניים? שנשאו ליבו לשבור את הלוחות לעיניהם, פרשת השבוע. ואשברם לעיניכם, זה פרשת השבוע. לקחתי את הלוחות ושברתי אותו לעיניכם, והסכימה דעת הקדוש ברוך הוא לדעתו של מוישה, שנאמר אשר שיברת, ישר כוחך ששיברת. זה המילים האחרונות שנמצאים בתורה. יפה. רבותיי, הקדוש ברוך הוא מסיים את התורה במה? במעשה הגדול של מוישה רבינו. מה? ששבר את הלוחות. שבר הלוחות, זה המעשה הכי יפה שמשה רבינו עשה. עם זה מסיימים את התורה. מה נותנים באדרן? אדרן נותנים את הדבר הכי בומבסטי, נכון? נותנים אדרן, הפיניש, הפיניש של התורה. מהו? משה רבינו שבר את הלוחות בעיניים של כל ישראל. רבותה, אני רוצה לשאול שאלה מאוד פשוטה. ישנה הלכה, זה לא הלכה, האמת היא שזה מנהג. לא חושב שזה הלכה. כתוב שאין מסיימים אלא בדבר טוב, נכון? בכל מקום שמסיימים במשהו רע, מיד שואלים למה הסיום היה ברע. יש כל מיני פרשיות שמסתיימות ברע, מיד שואלים אותך למה זה מסתיים ברע. אתה מסיים בשבירת הלוחות? סיום בשבירת הלוחות? הרי צריכים לסיים בדבר טוב. זה דבר טוב שמשה רבינו שבר את הלוחות? משמע שכן. משמע מכאן שכן, התורה מסיימת בדבר טוב. משה רבינו שברת הלוחות, והקדוש ברוך אומר לו, תודה רבה ששברת. פלא מופלא. טוב, מאיפה רש"י לוקח את זה? מגמרא. מה הגמרא? גמרא מסכת שבת דף פ"ז, אומרת הגמרא, ג' דברים עשה משה רבינו מדעתו. מה עשה מדעתו? הוסיף יום אחד לקבלת התורה, והסכים השכינה עמו, פירש מן האישה עוד לפני שהקדוש ברוך הוא אמר לו, ואתה פה עמוד עמדי, והסכים השכינה עמו, ושבר את הלוחות. אלה שלושה דברים שעשה משה רבינו. מה פתאום הוא שבר את הלוחות? שואלת הגמרא, מה פתאום מי יתיר לו לשבור את הלוחות? אומרת הגמרא, הוא דרש קל וחומר. מה הוא עשה? מה קל וחומר? ומה פסח שהוא אחד מתרי"ג מצוות אמרה תורה? כל בן איכר לא יאכל בו. התורה כולה כאן, וישראל מומרים על אחת כמה וכמה. אם על מצווה אחת מומר לא יכול לאכול קורבן פסח, אז ודאי שכל פה כולם מומרים, ודאי שבכל התורה כאן, לא רק קורבן פסח, ודאי שלא לתתם את התורה. נו, נפלא ביותר, אז אם זה קל וחומר, אז זה לא משה מדעתו, קל וחומר זה אחד משלושה עשרה דברים שהתורה נדרשת בהם, נכון? ככה יש, נכון? רבי שמואל לא אומר. בסידורים זה נמצא, אומרים את זה, אני מקווה שעוד אומרים את זה. בסידורים שאבותינו התפללו, זה היה חלק מהתפילה, מיד אחרי הקורבנות. יש רבי שמואל לא אומר, ב-13 מידות התורה נדרשת בהם. יש בתי כנסת שבכלל אין קורבנות, ישר רבי שמואל, ישר משם מגיעים. ברכות השחר, גורם החשבים מצאים לעמו ישראל, רבי שמואל לא אומר. היום כבר השתכללו, גם רבי שמואל כבר ירד, רק הירוס נשיבו לבי סמי קדוש, ומרום יומנו, כבר עברו גם לשם. טוב, רבותיי, רבי שמואל לא אומר, ב-13 ביד הסתר נדרשת בהם, מקל וחומר. אם משה רבינו דרש קל וחומר, אז זה לא מדעתו. קל וחומר זה חלק מהדרשות של הקדוש ברוך הוא. ב-13 בידות התורה נדרשת בהם. אז מה אתה אומר שמשה רבינו עשה את זה מדעתו? זה לא מדעתו. אומר תוספות, הקל וחומר הוא לא קל וחומר אלים. הוא לא קל וחומר, הוא ניתן לפרחה. היות הקל וחומר ניתן לפרחה, לכן זה פירוש הדבר שהוא דרש את זה מעצמו. נפלא. שואל הספר שער האירו, לא מבין את הקל וחומר שלו. מה הקל וחומר? קורבן פסח מומר לא יכול לאכול. אם על מצווה אחת מומר לא יכול לאכול, כאן כל ישראל פה וכל התוירו פה וכולם מומרים, בטח שלא יכול לתת להם תורה. שואל הספר שער האירו, אני לא מבין, תיקח את התורה, תן אותה לשבט לוי, הם ודאי לא מומרים.
הם ודאי לא מומרים, נכון? קח את התורה, אומר, אלה ודאי לא מומרים, תן להם את התורה. למה אתה מכריז על כולם מומרים? ככה שואל הספר שערור, שאלה מאוד יפה, שבטבי אומרת הגמורה במסכת יומי מעולם לא עבד עבודה זרה, אם העולם לא עבד זרה, תן להם בקשת הלוחות. ראיתי שהאוזניים לתורה, תוך כדי הדברים שלו, ממש ככה, כבדרך אגב, שהוא מדבר על העניין של שבירת הלוחות, הוא אומר, ולמה לא נתנם לשבט לוי? הוא אומר, לפי שלא מיכו, וכל מי שלא מיכה, נחשב כחלק מהעבירה. הוא בכלל לא שואל את השאלה, הוא עונה על זה ככה, תוך כדי הדברים שלו, הוא מיד מכניס גם את שבט לוי בתוכו, בלי לציין את זה לפרטים. טוב, נפלא ביותר. עד כאן הדברים. רבותיי, אני רוצה לשאול שאלה פשוטה מאוד. אומר השלוקיש, כך אומרת הגמרא, משה רבינו הלך ושבר את הלוחות, אומר השלוקיש, הקדוש ברוך הוא הסכים על ידו, הקדוש ברוך הוא הסכים לזה שהוא שבר את הלוחות. מאיפה לומדים? שנאמר, אשר שיברת, מה זה אשר שיברת? ישר כוחך ששיברת. נפלא ביותר. איך אשר נהיה ישר? איך אשר נהיה ישר? מחליפים את האלף ביוד, נפלא ביותר. אז במקום אשר, כתוב ישר. רבותיי, נפלא ביותר. הדברים טובים בגיליון רבי עקיבא איגר, שם בגמרא, גיליון השס. בא סיפתח החומים האחרון בפרשת וזוהי סברוכו, ומביא שאלה נפלאה. השאלה הזאת זה שאלת רמב"ן, שאלת ריטבו, שאלת רן, כולם שואלים את אותה שאלה. גמרא מסכת שבס. רבותיי, ישר כוחך ששיברת, כי כתוב אשר שיברת. אין דבר כזה דרשה שאתה דורש על פסוק מבלי שיש לה דבר שאתה הולך איתו בקו בכל התורה כולה. כל אומרת מהאחים ורק עם מיעוטים. כל עת שבתורה בא לרבות. רבי שמעון המסוני הדורש כל עתים שבתוירו, הוא הגיע לעת אחד שלא היה לו דרשה, מה הוא עשה? פירש. עד שבא רבי עקיבא ודרש עת לרבו את תלמיד החכמים. אחים ורק עם מיעוטים, אומרת הגמרא, זה כלל. אשר שיברת ישר כוחך ששיברת, זה כלל? או רק פה אתה דורש אותו? אם רק פה אתה דורש אותו, אתה צריך מקור למה לדרוש אותו פה. אם אתה אומר בכל מקום שכתוב אשר, הכוונה לדברי שבח, אשר ישר כוחך, אז בוא נלמד פסוק בפרשת השבוע. אומרת התורה, ואת חצתכם אשר עשיתם את העגל, אשר עשיתם את העגל, אשר ישר כוחך שעשית את העגל. נפלא ביותר. למה אתה דובר אשר שיברת ישר כוחך ששיברת, אבל אתה לא אומר אשר עשיתם את העגל, ישר כוחך שעשית את העגל? מי אמר לך שזה ראיה? או שאתה לומד אשר בכל המקומות אותו דבר, או שאתה לא לומד. מה פתאום פה? שתי תירוצים בדבר. ניקח תירוץ אחד ראשון, אומר לא זה הראיה. מה הראיה? הראיה מזה שהתורה אמרה למוישה רבינו, פסול לך, שילוחות אבנים כראשונים, וחצבתי על הלוחות את הדברים אשר היו על הלוחות הראשונים אשר שיברת. למה אתה צריך להגיד את זה? פעמיים התורה חוזרת אותו דבר. ומה יקרה אם תגיד פסול לך שתי לוחות אבנים כראשונים וחטפתי על הלוחות את הדברים אשר היו על הלוחות הראשונים בלי שיברת? כולנו יודעים איפה הלוחות הראשונים, לא נמצאים. למה אתה צריך לחזור פעמיים ולומר אשר שיברת? אלה מילים מיותרות. ואם נאמר כאן אשר שיברת, מה זה בא לומר? אשר שיברת, ישר כוחך ששיברת. זה מה שכתוב כאן. אלה הדברים שכתובים כאן, רבותיי. אם ככה, בסייעתא דשמיא, אני רוצה ללכת לראיה נוספת. בא הרמב"ן, ומי שאין לו רמב"ן בבית, הגמרא מסכת שבס, יכול לראות את זה בסייעתא דשמיא, בספתח החומים, האחרון בפרשת זוהי סברוכו. חומש עם פירושים יש לכולם בבית. אומר הספתח החומים. וכוסב הרמב"ן, אתה יודע מאיפה לומדים את זה? דורשים סמוכים. אשר שיברת ושמתם בארון, הפסוק הבא, ושמתם בארון. מה הולך כאן? כולנו יודעים מה שהגמרא בו בבסרד אף י' אומרת, תני רבי יוסף, אומר רבי יוסף, אשר שיברת ושמתם בארון, מלמד שהלוחות ושברי לוחות מונחים בארון. קדוש ברוך הוא אמר למוישה רבינו, קר בבקשה את כל שברי הלוחות, ותשים אותם בתוך הארון. איפה שמו אותם? זה שאלה. היה מקום, היה מדף, לא ניכנס, זה הסוג בו בבסרד, שם י' מה שנוגע אלינו, קדוש ברוך אומר למוישה רבינו לאסוף את השברים ולהכניס אותם בתוך הארון. אומר הרמב"ן, אם הקדוש ברוך הוא לא היה מרוצה מזה שהוא שבר את הלוחות, הוא לא היה אומר לו להכניס את שברי הלוחות בארון. למה?
כי אין קטגור נעשה סטנגור. אם שבירת הלוחות היה מעשה של קטגור מעשה העגל, אין קטגור נעשה סטנגור. מזה שהקדוש ברוך הוא אומר לקחת את הלוחות ושברי לוחות ולשים אותם בארון, סימן שהקדוש ברוך הוא היה מרוצה ממעשה שבירת הלוחות. זו הראיה. לא מאשר יישר יישר כוח ששיברת. אשר שיברת ושמתם בארון, זה הראיה שהקדוש ברוך הוא היה מרוצה משבירת הלוחות. אלה הדברים שאומר הרמב"ן. בא רבי אליהו מזרחי, מביא אותו אסיף תחכום ממשם, בקטע האחרון בפרשת וזוי סברוכו, ואומר רבי אליהו מזרחי, הוא הולך להסביר את הדברים של הרמב"ן בין קטגור נעשה סנגור. נוסיף לו קטע אחד, רבותיי. אנחנו כבר נמצאים 45 ימים לפני ראש השונה, ואתו ישראל, מה השם אלוקיך שואל מימוך? מה זה ראשי תיבות גימטרי 45? מטו באב יש כבר 45 ימים עד ראש השנה. וכתוב, שארבעים יום קודם יצירת הוולד, מכריזים בת פלוני לפנוני. מתי זה 40 יום קודם יצירת העולם? בט"ו באב זה 40 יום קודם, כי הקדוש ברוך הוא יחיד שהולך לברוא עולם, זה היה בט"ו באב. למה? כי יום בריאת העולם מתי היה? בכ"ה בחודש אלול. אז יוצא ש-40 יום קודם מתי זה? בט"ו באב. אז ההכרזה של 40 יום קודם יצירת הוולד היה מתי? בט"ו באב. לכן לא היו ימים טובים לישראל, כי אז הקדוש ברוך הוא עלה בדעתו לברוא את העולם, ואז שיתף את מידת הדין לרחמים, כל מה שכתוב עלה בדעתו, זה הזמן של יציר הסבלת. 40 יום קודם כבר מכריזים, בספרים של החסידות כתוב, שהם מתחילים להכין את הספסלים, כך כתוב לקראת ראש השנה, מזיזים כבר את הספסלים, בפמליה של מעלה לקראת ראש השנה, מתאר לעצמי שפה לפי הציבור נראה אף אחד לא נסע לחופש, אז נראה שבטח אתם כבר מתכוננים עם השופרות והמחזורים והסליחות, כל אחד הוציא אותם כבר להתחיל להתכונן, ודאי ספר שרי תשובה, ודאי שזה ספר יסוד. טוב, רבותיי, בוא נלמד גמרא, משנה, מסכת ראש השנה. כל השופרות כשרים, חוץ משל פרה. פרה לא, למה פרה לא? מזכיר את העגל. פרה לא מזכירים, לא מי את העגל. שואלת הגמרא, למה, מה אכפת לך שיזכיר את העגל? מה? אין קטגור נעשה סנגור. שואלת הגמרא, אני לא מבין, כהן גדול בעזרה מסתובב עם בגדי זהב. איפה אסור לו להיכנס עם בגדי זהב? בקודש הקודשים, שם הוא לא נכנס עם בגדי זהב. בהיכל, בעזרה, הוא מסתובב עם בגדי זהב, אין בעיה. אין קטגור נעשה סנגור, אז איפה אין קטגור נעשה סנגור? בעזרה אין בעיה. איפה הבעיה? בקודש הקודשים. אומרת הגמרא, לכן תקיעת שופר בשל פרה אסור. למה? כי תקיעת שופר, אומרת הגמרא, כלפני ולפנים דמו. תקיעת שופר זה כמו כהן גדול שנכנס לפני ולפנים. זה התפקיד שכהן גדול תוקע בשופר, אבל תוקע צרדת. בשעה שאתה תוקע בשופר, אתה נכנס לפני ולפנים לפני הקדוש ברוך הוא. אז כמו שהתורה לא מרשה להשתמש עם בגדי זהב בקודש הקודשים, גם שופר אסור שברא, כי תקיעת שופר זה לפני ולפנים. עד כאן הדברים שליקטנו. עכשיו נביא את מה שאומר רבי אליהו מזרחי. אומר רבי אליהו מזרחי, הקדוש ברוך הוא לא מרשה לכהן גדול להיכנס עם בגדי זהב לקודש הקודשים. למה? כדי שלא יהיה קטגור בחטא העגל. אז איך ייתכן שהקדוש ברוך הוא שלא מרשה להכניס זהב לקודש הקודשים? למה? כי זה מזכיר את העגל. ולא מרשה לתקוע בשופר של פרה. למה? כי זה לפני ולפנים. מרשה לקחת את השברים של הלוחות הראשונים שנשברו בעקבות חטא העגל, ומרשה להכניס אותם לתוך קודש הקודשים. איך זה יכול להיות? מוכרח להיות שהקטע הזה של שבירת הלוחות היה כל כך לרצון לפני הקדוש ברוך הוא, שאומר הקדוש ברוך הוא, עד הרבה, תכניס את זה לפניי, שיהיה מונח הדבר הזה לפניי. עד כאן הדברים שאומר השפתי חכמים בשם רבי אליהו מזרחי והרמב"ן. טוב, רבותיי, אנחנו רוצים רק לעמוד על שתי שאלות. א', למה שברו את הלוחות? 2, למה הקדוש ברוך הוא היה מרוצה משבירת הלוחות? 3, הרי מסיימים במעשה טוב, איך יכול להיות שלעיני כל ישראל מסיים את התורה בשבירת הלוחות? לכאורה הדבר הזה הוא לא כל כך טוב. אדרבה, חז"ל הקדושים אומרים, אם היה לנו לוחות ראשונות לא היינו שוכחים את מה שאנחנו לומדים, היה לנו פטור מייסורים, פטורים מצרות, פטורים מכל מה שאתם רוצים, מלחמות, כל הצרות שיש לנו, הכל משבירת הלוחות. אז מה השמחה הגדולה של עיני כל ישראל? ודאי שהדברים צריכים ביור. מה שנאמר עכשיו לקוח משלושה ספרים, כל אחד משהו,
אני אנסה לתת לכל אחד למקד אותו, אבל אם אני לא אצליח למקד, אני נותן לכם כבר את שלושת המקורות. האחד, אור החיים הקדוש. שתיים, אנחנו מביאים גם את הכלי יקר, שניהם בפרשת כי תשא, והשלישי, ספר באר משה מאושרו. רבותיי, שימו לב ליסוד הבא. עד עכשיו הבאנו את שיטת ריש לקיש. מה אומר ריש לקיש? משה רבינו שבר את הלוחות, והסכימה דעתו של הקדוש ברוך הוא לדעתו של משה. שנאמר, אשר שיברת, ישר כוחך ששיברת. אם אתה אומר ישר כוחך ששיברת, סימן שמה? שהקדוש ברוך הוא לא אמר לו קודם לשבור. משה רבינו שבר, ואחרי שהוא שבר אמר לו ישר כוח. שואל הספר אור החיים הקדוש בפרשת כי תשא, תפתח עובד דרב נוסן פרק ב', תפתח ירושלמי במסכת תענית, אומרת המשנה במסכת אבות דרבי נתן פרק ב', שש תנאים אחד אחרי השני, כולם פה אחד, לא שבר משה את הלוחות אלא שנאמר לו מפי השכינה. משה הפוך ממה שלמדנו עד עכשיו, ישר כוכחה ששיברת, לעיני כל ישראל משה שבר את זה. אומרים חז"ל בעובד דרב נוסן, שישה תנאים אחד אחרי השני, לא שבר משה את הלוחות אלא לאחר שנאמר לו מפי הגבורה. הראשון רבי יהודה בן בתירא, לא שבר משה את הלוחות אלא שנאמר לו מפי הגבורה, שנאמר פה אל פה אדבר בו במראה בלא רכידות. יש אומרים לו שבר משה את הלוחות הזה שנאמר לו מפי הקבורה, שנאמר וערב הנה חטאתם להשם אלוקיכם. אחרים אומרים לו שבר משה את הלוחות הזה שנאמר לו מפי הקבורה, שנאמר והיו שם כאשר ציווני השם. מה ציווה אותו? לשבור את הלוחות. רבי אלעזר בן עזריה אומר לא שבר משה את הלוחות אלא שנאמר לו מפי הקבורה, שנאמר אשר עשה משה לעיני כל ישראל. רבי עקיבא אומר לא שבר משה את הלוחות אלא שנאמר לו מפי הגבורה, שנאמר ויתפוס בשני הלוחות, במה אדם תופס במה שיכול לבורן. רבי מאיר אומר לא שבר משה את הלוחות אלא שנאמר לו מפי הגבורה, שנאמר אשר שיברת. רבותיי, כל השאלות נמחקות בבת אחת. מה שאלנו? למה הוא שבר? הקדוש ברוך אמר לו לשבור. מה ישר כוח ששיברת? אם הקדוש ברוך אומר לו לעשות את זה, מה ישר כוח? מה ישר כוח? עכשיו כל השאלות הפוך על הפוך. אמרנו מקודם שמשה רבינו עשה מדעתו, שאמרנו מה שברת את זה, קיבלת רשות לשבור? ריש לקיש אומר משה רבינו עשה מדעתו והסכים השכינה עמו. איזה? מה אתה מדבר? הקדוש ברוך אמר לא תשבור את זה לחתיכות. הקדוש ברוך אמר לו מפורש, הנה יש לך שש דעות, לא אחד, לא שניים, שש דעות של רבותינו התנאים שהקדוש ברוך אמר לו לשבור. אותו דבר מופיע בירושלמי במסכת תענית. אז מה מונח כאן? רבותיי, פילי פלאות. אני רוצה ללכת לעוד נקודה אחת וליישב, אחרי שנציב עוד כמה שאלות, ניגש ליישב את הדברים. רבותיי, שואל הבאר מוישה מאושרו, שמשה רבינו, הזכרנו את זה בתחילת השיעור, כשמשה רבינו לוקח את הלוחות, אומרת התורה שהוא לקח את הלוחות ביד אחת. ויפן וירד משה מן ההר ושני לוחות העדות בידו. מה זה בידו? אחד. כשהוא שובר את הלוחות, מה כתוב? וישלך מידיו את הלוחות וישבר אותם תחתם, מידיו. אומרת התורה בפרשת השבוע, ואפן וירד מן ההר וההר בוער באש, ושני לוחות העדו הברית על שתי ידיי, ואתפוס בשני הלוחות, ואשליכם מהשתי ידיי ואשברם לעיניכם. אז הוא תפס בשתי ידיים או יד אחת? משמע מכאן, כשהוא ירד מן ההר הוא ירד עם הלוחות שהם היו ביד אחת. כשהוא שבר אותם הוא נזקק לשני ידיים. שואל הספר באר משה מאושרו, מה פשר דבר? טוב, אותה שאלה קדם לו רבינו באחיה, אבל המקום הראשון שראיתי זה היה באר משה מאושרו, אני מזכיר אותו כי שם ראיתי את זה ראשונה. רבותיי, דבר נוסף, בפרשת השבוע שלנו כתוב ואתפוס בשתי הלוחות, בפרשת כי תשא לא כתוב, כתוב הוא לקח את הלוחות, כתוב בפסוק וישלך מידיו את הלוחות וישבר אותם תחת ההר, לא כתוב שהוא תפס. בא כלי יקר ושואל שאלה עצומה. התורה בסוף פרק למד א' בפרשת כי תשא, אחרי שהתורה מדברת על השבת, הפסוק האחרון בפרק, פסוק י' ח', ויתן אל משה כחלותו לדבר איתו בהר סיני שני לוחות העדות, לוחות אבן כתובים באצבע אלוקים. זהו. שואל הכלי יקר, ישנם שני פסוקים שהתורה מקדימה את שבירת הלוחות. ויפן וירד משה מן ההר ושני לוחות העדות בידו, לוחות כתובים משני עבריהם, מזה ומזה הם כתובים, והלוחות מעשה אלוקים המה, והמכתב מכתב אלוקים הוא, חרות על הלוחות.
שואל הכלי יקר שאלה עצומה, למה זה נמצא כאן? למה זה ההקדמה לשבירת הלוחות? איפה זה היה אמור להיות? מיד אחרי שהתורה אומרת שהקדוש ברוך הוא מסר לו את הלוחות, אומרת התורה, כחלותו לדבר איתו, נתן לו הקדוש ברוך הוא את הלוחות בשני ידיו, נפלא ביותר, כאן תכתוב את זה, שהלוחות מעשה אלוקים אמה, והמכתב מכתב אלוקים הוא חרות על הלוחות, מה נזכרת? את זה אתה לא מזכיר פה. מתי אתה מזכיר את זה? לפני שמשה רבינו שבר את הלוחות? למה זה שם ולא פה? זו השאלה ששואל הכלי יקר, שאלה מצוינת, כי הקדמה לנושא שאנחנו רוצים לדבר. באים חז"ל, בשמות רבה פרשה ממות א', בתנחומה, בפרשת השבוע באות י' א', אומרים חז"ל, וישלך מידיו, למה הוא שליח אותם? כיוון שראה שפרחו האותיות מעליהם שברם. אתה יודע למה הוא שבר אותם? פרחו האותיות. אנוכי השם אלוקיך, לא יהיה לך אלוקים אחרים על פוני, לא תישא את שם, הכל פרח, לא תרצח, לא תגנוב, הכל פרח. לא נמצא. היות וזה לא נמצא, אז מה עשה לכן? הוא שבר את הלוחות. אומרים חז"ל, משל למה הדבר דומה? משל לדבר, משל לאחד שהביא כתב מהמלך, דבר, מה שאנחנו קוראים להם דבר. דבר הביא מכתב, אז המכתב הזה לא היה מכתב סגור, אלא מכתב פתוח. היה הוראה מהמלך משהו. והוא עבר לסלוח, הוא שחה בנהר, ורצה לעבור לצד השני של הנהר, להביא את המכתב לצד השני. מה קרה בינתיים? בינתיים המכתב, מה קרה לו? נרטב, אם הוא נרטב נמחק, כל מה שכתוב, אז מה יש לו, בשביל מה יש עכשיו להחזיק נייר? מה אתה צריך את הנייר הזה? אז הוא קרא אותו. אומר המדרש, משה רבינו אמר, מה? כל מה שיש לוחות, מה הטעם בלוחות שיש להם? מה? מה שהקדוש ברוך הוא אמר, חקוק. אם הכל ברח ואין יותר אותיות, אם הכל ברח ואין אותיות, אז מה אתה רוצה? מה הטעם ללוחות? זה סתם אבן, אין לזה שום תועלת. שואל הרמב"ן, שואל הקליוק, שואל הרבינו בחי, מתי עפו האותיות? מתי זה קרה? אומר הרמב"ן, שבר משה את הלוחות כי ראה שפרחו האותיות, כשנתקרב בגבול הטומאה, והתקרב אל המקום שעשו את העגל, פרח הכל. וכל מה שעם נוהגים כבוד בכתבו של מלך, אינו אלא מפני החותם. וכיוון שנסתלק הכתב, נסתלק חותמו של מלך, אין יותר שום מעלה בהלוחות האלה. למה? כי הלוחות האלה הם מה שנקרא קופסה של ספר תורה, בלי ספר תורה, אין לזה כבר שום מעלה. זה רק תשמיש של קדושה, האותיות פרחו משם. עד כאן הדברים שאומרים רבותינו בסייעתא דשמיא. אני רוצה ללכת עוד קטע אחד. רבותיי, איך קרה שהלוחות האלה נחקקו בהם המילים? נקריא ברשותכם שתי מדרשים, בלי להסביר אותם, פעם אולי נדבר עליהם. אומר המדרש, שיר השירים על הפסוק, ישקני מנשיקות פיו. אומר רב רכיה, שנה לי רב חלבו, הדיבור עצמו היה נחקק מאליו, וכשהיה נחקק הולך קולו מסוף העולם ועד סופו. הדיבור עצמו היה נחקק, והקול של הקדוש ברוך הוא הולך מסוף העולם ועד סופו, שנאמר קול השם חוצב להבות אש, תהילים חפתת. אומר היפה קול על המדרש רבי, הדיבור עצמו היה נכתב דכתיב קול השם חוצב להבות אש, ולא כתוב השם חוצב בקולו, משמע כי הקול לבדו היה חוצב. ותם הדברים, כי דיבור הוי של הקדוש ברוך הוא שיוצא מפי הקדוש ברוך הוא היה לו מציאות של חיים, זה היה חלק של חיים שנאמר, ודבורוב חיים וקיומים. הדברים של הקדוש ברוך הוא, האותיות שהיו שם על הלוחות, האותיות האלה היו אותיות חיות. ולזה אמר שהדיבור עצמו היה פועל פעולת החקיקה. הדיבור עצמו חקק את זה. אומר המדרש שם, רבי שמעון בר יוחאי אומר, מלמד שהיה הדיבור יוצא מפי הגבורה. מיד ימינו של הקדוש ברוך הוא לשמאלם של ישראל, וחוזר ועוקף את מחנה ישראל 18 מיל על 18 מיל, וחוזר ומקיף ממינם של ישראל לשמאלו של הקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא מקבלו וחוקקו על הלוח, וקולו הולך מסוף העולם ועד סופו לקיים מה שנאמר, קול השם חוצב להבות אש. עכשיו אתם מבינים מה שאנחנו אומרים, וכל העם רואים את הקולות. מה זה וכל העם רואים את הקולות? ראו בעיניים את הקולות. איך ראו בעיניים? מהקול הזה יצאו אותיות, ומהאותיות האלה נחקקו על גבי הלוחות. אז זה חקיקה. אז החקיקה הזאת, מה זה? זה דיבורו של הקדוש ברוך הוא, אומר היפה קול. הלוחות האלה דיבוריו ודבורוב חיים וקיומים. הדיבור הזה, הדיבור חי של הקדוש ברוך הוא, שנחקק. אומרים חז"ל, הלוחות האלה
מי שלמד בהם לא היה שוכח שום דבר. הוא היה זוכר את כל התורה כולה, גמור בעיר ובינון ד'. אומרים חז'ל, היית לומד את התורה ולא משכח. אומרים חז'ל, חירות מן המלכויות, חירות מן הלך המוות, חירות מן האיסורים. מה היינו זוכים למעלה הגדולה הזאת אם הלוחות האלה היו קיימים? שום אומה ולשון לא הייתה שולטת בנו. ובאים חז'ל ואומרים, בא משה רבינו, שבר את הלוחות האלה. למה שבר את הלוחות? אומר לנו הקליוקור יסוד נפלא ביותר. אומר הקליוקור, דע לך, הלוחות האלה, כל הכוח שלהם היה מהאותיות שחקוקות בהם. אם אין אותיות, אין שום טעם בלוחות האלה. הלוחות האלה זה סתם אבן ספיר. מתי ללוחות האלה יש ערך? כשכתוב עליהם את אנוכי השם אלוקיך, כתוב לא יהיה לך אלוהים אחר עם אלפוני, אבל באותו רגע שאין את זה, זה פרח, אין את זה כבר שום תועלת. אם ככה רבותיי, עכשיו נבין טוב מאוד מה שאומר רבנו בחיי. אומר רבנו בחיי שמשה רבנו ירד מן ההר, הוא לקח את הלוחות ביד אחת. ויפן וירד משה מן ההר ושני לוחות העדות בידו, לא בידיו. למה בידו? כי הגמרא אומרת בסויט דף למדי שארון נושא את נוסיו. משה רבינו לא צריך להחזיק את הלוחות. הלוחות החזיקו את משה רבינו. הוא רק עשה ככה, הוא לא צריך להחזיק את זה. הוא עשה ככה והלוחות סחבו אותו. כמו שהלוחות, הארון ברית לקח את הכהנים להעביר אותם שם בגמרא מסכת סוטה. מתי משה רבינו החזיק אותם בידיו? אתה יודע מתי? כשהלוחות פרחו האותיות, הוא החזיק את זה כדי שזה לא ייפול. לפני זה לא צריך להחזיק את זה, למה? הוא החזיק אותו ביד אחת. למה ביד אחת? כיוון שאהרון נושא את נוסף, לא צריך לקחת את הלוחות האלה. אם ככה, כשפרחו הלוחות, כבר לא היה בהם קדושה. אומר הפרקד רב לזר פרק ממי, לקח משה את הלוחות והיה יורד, והיו הכתובים סובלים את עצמם ואת משה אימם. הכתב הזה סחב את עצמו ואת מויש רבנו איתם ביחד. וכשראו את מה? את הטופים ואת המחולות ואת העגל, ברחו הכתובים ופרחו מן הלוחות, ונמצאו כבדים על ידי מוישה, ולא יכל לסבול את עצמו ולא את הלוחות. ואז מה? והשליך אותם מידו ונשתברו, שנאמר וישבר אותם תחת ההר. אלה הדברים. יוצא מתי הוא ירד? הוא ירד מתי? הוא ירד מתי שמשה רבנו ירד עם הלוחות, עם הכתב? ביד שלו. הלוחות החזיקו אותו. אבל באותו רגע שפרח הכתב, הוא צריך להחזיק בשתי ידיו. אומר רבי מוישה מאושרוב, תראה שמשה רבינו שובר את הלוחות, לא מופיע לא הברית ולא העדות. מה הוא שבר? את הלוחות, זה מה שכתוב. הוא שבר את הלוחות, וישך מידיו את הלוחות. איפה הברית? איפה לוחות העדות? אין לא הברית, ואותו דבר פרשת השבוע. ואתפוס בשני הלוחות ואשלכם, ואשליכם מעל שתי ידיי ואשברם לעיניכם. למה לא כתוב ואתפוס בשתי לוחות העדות, לוחות הברית? אומר רבי מוישה מאושרוב, אין לא ברית ולא עדות. למה? כי גם ברית וגם עדות זה האותיות שהיו כתובים על הלוחות, אבל אם זה לא כתוב, אז אין לא ברית ואין לא עדות, אין שום דבר, אז זה סתם לוחות אבנים. אם זה לוחות אבנים, אין להם שום קדושה. אומר החזקוני, אז למה אתה זורק אותם? למה אתה זורק אותם? תניח אותם על הרצפה? אומר החזקוני, אתה יודע מה זה להחזיק אבן סנפיריון? פחד משה רבנו שאם הלוחות האלה נופלים לו על הידיים, על הרגליים, אתה יודע מה קורה? משה רבינו חס וחלילה יקטוע רגל. משה רבינו חשש מהקובץ שלהם, זה נופל עליו, השם ישמור מה שקורה. אז מה הוא עשה? אומר החזקוני, פרשת קיטיסו, וישליחם רחוק ממנו, כדי שלא יהיה ניסוק ברגליו בנופלם. הוא עשה את זה כדי לא להינזק. למה הוא צריך להינזק? כי עכשיו זה לוחות בלי כתבים. אם זה לוחות בלי כתבים, אין בהם שום קדושה. אם ככה, בסייעת הדשמיה, הגענו לסגירת המעגל בסייעת הדשמיה. שימו לב רבותיי, כותב רבנו בחיי. נקדים הקדמה. אמרנו עד עכשיו שריש לקיש אומר שמשה רבנו עשה את זה מדעתו. שאל רבנו בחיי, אם זה מדעתו, מה פתאום שברת אותם? תשים אותם על הרצפה, למה אתה שובר? שואל הספר סוכת דוד, גם למאן דאמר שאתה רוצה לעסוק אותם כפנויה, תקח את, אל תיתן להם את זה, תחזיר את זה לקדוש ברוך הוא, למה לשבור? רבותיי, בא מדרש אבות דרבי נתן משנה ואומרת, מה פתאום? הקדוש ברוך הוא אמר לשבור. איפה הוא אמר לשבור? רבותיי, יש אמירה יותר גדולה מזה שהקדוש ברוך הוא לקח את האותיות? אם יש לך אדם נכבד שנמצא באירוע, הוא מגיע לאירוע וזו לא לרוחו, אז מה הוא עושה? קם והולך. תגיד, מה הוא אמר שהוא הלך? מה, הוא צריך להגיד משהו?
בזה שהוא הלך, הוא אמר את בדיוק מה שהוא חושב על מה שנעשה פה. בזה שהוא הלך, הוא אמר. אתה שואל, הקדוש ברוך הוא אמר למוישה רבינו לשבור, איפה הוא אמר לו? בזה שהוא הלך משם, הוא אמר לו, תשבור, זה לא שווה כלום. לא צריך את זה יותר. אתה שואל, איפה הוא אמר? ריש לקיש צודק שהוא עשה את זה מדעתו. אבל משה רבינו הפעיל את דעתו, תגיד, אם הוא הלך מהשמחה הזאת, אין אותיות. אם אין אותיות, הוא דבור אוף חיים וכיומים. האותיות חיים הנמצאים על הלוחות. אין אותיות, אז מה זה עכשיו? לוחות בלי כלום. הקדוש ברוך הוא הלך, אם הוא הלך, הוא נתן את האמירה הכי גדולה. לא רוצה את המקום הזה. אז אתה לא צריך שהוא יגיד לך. זה אין לך אמירה גדולה מזו. זו האמירה של הקדוש ברוך הוא. אם ככה, רבותיי, נוכל להבין מה אומר בעל הטורים. אומר בעל הטורים, ואשליכם, כתוב חסר יוד. למה חסר יוד? לומר שפרחו עשרת הדיברות. הוא השליך אותם. מתי הוא השליך אותם? כשהוא ראה שפרחו עשרת הדיברות, אז הוא השליך אותם. ממילא בסייעתא דשמיא, נחזור לרבנו בכי. אומר רבנו בכי, והנה הכתב והלוחות, דוגמת הגוף והנשמה. הכתב והלוחות זה הדוגמה של הגוף והנשמה. הגוף זה הלוחות, האותיות זה הנשמה. יפה מאוד. כל זמן שהבן אדם חי, חי נושא את עצמו, נכון? מה קורה כשבן אדם מת? צריכים 5 לקחת אותו, 10 לקחת אותו, הוא כבר לא לוקח את עצמו, נכון? חי נושא את עצמו. כל זמן שהלוחות היו חיים, ודור חיים וכיומים, הם נשאו את עצמם, לא צריכים לקחת אותם. אז משה רבנו לקח אותם ביד אחת. ברגע שהלוחות מתו, למה מתו? כיוון שהאותיות פרחו, אז מה עושה משהו? לא יכול להחזיק אותם. נפל לו מהידיים שלו. אומר הכלי, אומר רבינו באחי, כי היה הכתב בלוחות דוגמת הנפש בגוף, ובהסתלק הכתב נשארו הלוחות גוף בלי נשמה, גוף בלי נפש, וגוף בלי נפש ראוי לקוברו תחת ההר, והסכימה דעתו לשבור אותה תחת ההר. אלה דברי, זה אלה דברי רבינו באחי. אומר הקליוקור, עכשיו תבין מה ההקדמה שיש לך לפני שהקדוש ברוך הוא עולם, כמו שמשה רבינו שובר את הלוחות. אומרת התורה מה? ויפן וירד משה מן ההר, ושני לוחות העדות בידו, לוחות כתובים משני עבריהם, מזה ומזה הם כתובים, והלוחות מעשה אלוקים המה, והמכתב מכתב אלוקים הוא חרוט על הלוחות. מה שואל הקליוקור? מה אתה מביא לי את זה כאן, לפני שבירת הלוחות? תביא לי את זה וכחל אותו לדבר איתו. אומר, אתה יודע למה זה כתוב כאן? זה הקדמה להסביר לך למה הלוחות נשברו. היות וזה היה מכתב אלוקים, והמכתב אלוקים זה החיים של הלוחות, זה נתן לו את כוח החיות בתוכו. אם זה נתן לכוח החיות, ברגע שהלך כוח החיים, אין יותר טעם בלוחות. לכן נתן לך את כל ההקדמה הזאת, שהמכתב הזה לוחות מעשה אלוקים, והמכתב מכתב אלוקים, וזה חרוט על הלוחות, זה סימן שהלוחות האלה זה דבורים חיים וקיומים, זה חי וקיים. אם זה חי וקיים, זה הסיבה שבאותו רגע שזה יסתלק, אין לזה יותר חיים. רבותיי, איפה מצאנו את היסוד הזה? את היסוד הזה מצאנו, למי שזוכר, גמרא במסכת אבוי דזורי. למי שלא זוכר, אני רק אזכיר אותו בקצרה. רבי יוסי בן קיסמה הלך להסתלק לבית עולמו. בא לבקר אותו רבי, מי בא לבקר אותו? רב חנינא בן תרדיון בא לבקר אותו. אומר לו רבי יוסי מקיסמה, שמעתי עליך, שמה שאתה מקיל קהילות ורבים וספר התורה עמך. כך הוא אמר לו, אי אתה יודע שאומה זו מן השמיים ימלכוה? אתה לא יודע שאומה זאת מן השמיים שהחריבה את ביתו רומא, ושרפה את החלו והרגה את חסידה והתבא את טובב, ועדיין היא קיימת, ואני שמעתי עליך שאתה יושב ועוסק בתורה ומקיל קהילות ברבים, וספר תורה מונח לך בחיקך. הוא אמר לו, אומר לו רב חנינא בן תרדיון, מן השמיים ירחמו. אומר לו, אני אומר לך דברים של טעם, אתה אומר לי מן השמיים ירחמו, תאמה אני, אם לא ישרפו אותך וספר התורה עמך. הדברים יצאו מפיו של רבי יוסי מקישמה. אומרו, לא משנה, הגמרא שם שואלת, יש לך מעשה טוב בעלייתך, נדלג על הקטע הזה. אומרו, לא היו ימים מועטים עד שנפטר רבי יוסי בן קיסמה, והלכו כל גדולי רומי לבקרו והספידו הספד גדול, ובחזירתן מצאו לרב חנינא בן תרדיון, שהיה יושב ועוסק בתורה ומקיל קהילות ברבים, וספר תוירו מונח לו בחיקו. הביאו וכרחו בספר תוירו, והקיפו בחבילי זמורות, והציתו בהם את האור, והביאו ספוגים של צמר ושראום במים, והנחום על ליבו כדי שלא תצא נשמתו במהרה. אומר לו בריתו, אמרה לו הבת שלו, אבא, אראך בכך, איך אני מסוגל לראות מה שקורה איתך?
אומר לו, אלמלא אני נשרפתי לבדי, היה דבר קשה. עכשיו שאני נשרף בספר תוירו אימי, מי שמבקש אל בוינו של תוירו, הוא יבקש אל בויני. אמרו לו תלמידיו, רבי, מה אתה רואה? אמר להם, גבילין נשרפים ואותיות פורחות באוויר. מה אתה שואל אותו, מה אתה רואה? מי אמר לך שהוא רואה משהו? הוא רואה את המוות, מה אתה שואל אותו, מה הוא רואה? מה אתה רואה? למה חשבת שהוא רואה? הוא אומר, תוספות במקום, היה נראה להם שהוא חייב לראות משהו. מה? בטח מלאכים. אירוע כזה? מלאכים. או שמה אומר תוספות, היו שומעים את הקולות של האותיות שפרחו. קולות של אותיות שפרחו. אותיות עושות קולות? דבור רוב חיים וקיומים. אותיות של הקדוש ברוך הוא זה חי. מה קרה? הנשמה הלכה, הגוף נשאר. נשמה הולכת וגוף נשאר, שאלו אותו, רבי, מה אתה רואה? גבילי נשרופין ואותיות פורחות באוויר, זה מה שאני רואה. ברגע שאותיות פורחות באוויר נשאר הגבילים, זה מה שנשאר. חז"ל אומרים, יהודי שנפטר לבית עולמו, גמרא במסכת שבס, העומד על המת בשעת יציאת נשומה, חייב לקרוע. למה? כדין ספר תוירו שנשרף. יהודי הוא עוד בספר התורה, ישראל יש 60 ריבו אותיות לתורה, יהודי הוא חלק מן התורה הקדושה. אם ככה בסייעתא דשמיא, כשמשה רבינו ראה שאותיות פרחו, אם האותיות פרחו, מה הטעם בכל העניין הזה? מה הטעם? הלך משה רבינו ואמר, עכשיו זה שום דבר לו. שאלנו, הקדוש ברוך הוא אמר לו, בטח אמר לו, אם הקדוש ברוך הוא לקח את האותיות, אין לך אמירה גדולה מזאת. נכון שמשה רבינו עשה את זה מדעתו, אבל הדעת שלו אמרה, עד עכשיו היה כאן דבור רב חיים וקיומים, עכשיו אין, אם אין, אז מה תועלת בכל העניין הזה? אלה הדברים שכתובים כאן. אם ככה רבותיי, בואו נסגור את הפינה לשיטה עשרה שלוקיש. לשיטה שמשה רבינו עשה מדעתו, לשיטה הראשונה של רשלוקי שמשה רבינו עשה מדעתו, מה שואל רבינו באחי? מי יתיר לך לשבור את הלוחות? מי יתיר לך לשבור את הלוחות? שואל הסוכת דוד, קח אותו שלם. גם לדברי הרמב"ן שרצית שידונו כפנויה, תחזיר אותו שלם, תגיד, לא נתתי להם את זה בכלל, למה צריך לשבור אותם? זו השאלה שהוא שואל. רבותיי, בא הספר קליוקו בפרשת קיטיסו, הבאנו את המדרש בתחילת הדברים שלנו, מה אומר המדרש? מוישה רבנו שיתף עצמו עמוהם. משה רבנו שיתף את עצמו עם עם ישראל. במה הוא שיתף? אני שברתי את הלוחות והם עשו את העגל. מה שאלנו? מה אתה שם משוואה בין אחד לשני? זה המשוואה? הם שברו לוחות, הם עשו עגל ואתה שברת לוחות? מה אומר? אם אתה מוכל להם תמחול לי, אם אתה לא מוכל להם אל תמחול לי. מה בכלל הדמיון? איפה אתה שם אותם ביחד? אומר הקליוקור תירוץ אחד, ואני מוסיף עליו קטע אחד משמן ראש, ויש לנו כאן מתנה של מיליארד דולר. שימו לב רבותיי. אומרת התורה בפרשת השבוע, אומר הקדוש ברוך הוא למוישה, הרף ממני ואשמידיהם, ואעשה אותך לגוי גדול עצום ורב. כך אומר הקדוש ברוך הוא. מוישה רבינו שומע, שממנו עתיד להיבנות עם ישראל. הגמרא בברכות ל"ב אומרת, אמר מוישה בני הקדוש ברוך הוא, כיסא של שלוש רגליים לא עומד. אברהם, יצחק ויעקב, כיסא של רגל אחת, משה רבנו יעמוד? לא יעמוד. ידע משה רבנו שאם הוא לא יחטא, אז מה יהיה? הקדוש ברוך הוא יגיד, אני הולך להקים את עם ישראל ממך. עם ישראל הולך לצאת ממשה רבנו. מה הדרך היחידה שהקדוש ברוך הוא לא יקים ממשה רבנו? היחידי שלא חטא בחטא העגל, אמרנו, אומר אור החיים הקדוש, כולם חטאו. למה כולם חטאו בחטא העגל? כיוון שהיו צריכים למחות, ולא מחו, אז גם הם חטאו. היחידי שלא היה פה בשעת חטא העגל, מי זה? משה רבינו. אומר הקדוש ברוך הוא, ערב ממני ואשמידם ואעשה אותך לגוי גדול. אני מתחיל ממך, כי אתה היחידי שנקי פה. מה עשה משה רבינו כדי שהקדוש ברוך הוא לא יקים ממנו את התורה, לא יקים את עם ישראל? אז מה הוא עשה? הלך עבר עבירה ועבר את העבירה, דוגמת העבירה של עם ישראל. איזה דוגמה? הוא הלך ושבר את הלוחות. מה הוא אומר? אני חטאתי והם חטאו. מה אתה מדמה אחד לשני? אתה שברת לוחות אחרי שפרחו האותיות. פרחו האותיות, אין לזה כבר קדושה, זה רק תשמיש קדושה. מה אתה שם את זה במשוואה מול חטא העגל? אתה יודע מה התשובה? התשובה פשוטה מאוד. התשובה היא, הגמרא במסכת שבת אומרת, כל המשבר כלים בחמתו, כאילו עובד עבודה זרה. כבר אין שם האותיות. שואל הסוכת דוד, קח את זה, תניח על הרקפה. למה אתה שובר? אמר משה רבינו, הדרך היחידה שלי להתחבר עם עם ישראל, אם אני אעשה עבירה דוגמת מה שהם עשו. איזה דוגמה יש לנו לעבוד הזורה?
אומרת הגמורה בשבת, כל המשבר כלים בחמתו, כי לובד אבוי דזורי. הלך מוישה רבנו אומר, אני חטאתי באבוי דזורי, והם חטאו באבוי דזורי. אתה לא יכול להקים ממני את עם ישראל, למה? כיוון שעם ישראל, אני גם כן חטאתי כמותם, אז אני והם שווים. אלא מה? תגיד, החטא שלך פחות, החטא שלי לא פחות. חז"ל אומרים, כל המשבר כלים בחמתו, כי לא עובד עבוד אזורי. אז אני עובד עבוד אזורי, אז אני איתם. אז תחליט, אם אתה מוכל להם, תמחול גם לי. אתה לא מוכל להם, אל תמחול לי. עכשיו אתה מבין למה הוא שבר. הוא שבר את זה כדי להיות חלק מהם, כדי להיות מעובד עבוד אזורי, אומר רמב"ן, הוא סיכל את החיים שלו במעשה הזה. למדנו מכאן מה היסוד הגדול של מוישה רבינו. עכשיו אתם יודעים למה התורה מסיימת בלעיני כל ישראל. יש לך דבר יותר טוב מזה? מוישה רבינו ראה ימיהם נא, ימות משה ואלף כיוצא בו, ולא תיפול ציפורן אחת מציפורנם של ישראל. זה מוישה רבינו. ולכל היד החזקה, ולכל המורה הגדול, אשר עשה משה לעיני כל ישראל. לעיני כל ישראל, אשריך ששיברת. מה הרווחת בזה? שיברת, חיברת את עצמך עמהם. ועל השפה שלנו, משה רבינו עשה כאן דבר, מסר את הנפש שלו למות בשביל עם ישראל. אומר רמב"ן, סיכן את חייו. למה עשה את זה? כשהקדוש ברוך הוא ישמור על עם ישראל, יגן על עם ישראל. מסר את זה להגנת עם ישראל. יש לך שבח יותר גדול מזה, יש לך דבר יותר גדול מזה. אלה הדברים הנפלאים שעשה מוישה רבינו. רבותיי, נסיים רק בדברי ההפטרה, פתחנו איתה. נסיים בדברי ההפטרה. ההפטרה נוגעת לכל יהודי בכל מצב שהוא. אומר הנביא בקטע האחרון של ההפטרה שנקרא בעזרת השם השבת. אומר הנביא, הביטו אל אברהם אביכם ושרה תחוללכם, אומר הנביא. רבותיי, יהודים על ייאוש. זה דברי הנביא. הביטו אל אברהם אביכם ושרה תחוללכם. אומר הנביא, הביטו אל אברהם אביכם ושרה תחוללכם כי אחד קראתיו ואברכהו וארבהו. מה אומר כאן הנביא? יהודים על ייאוש. יהודים על ייאוש. למה על ייאוש? תסתכלו על אברהם אבינו, בן 100 שנה ילד ילד. שרה בת 90 ילדה. תגידו, יש מקום לייאוש? הביטו אל אברהם אביכם ושרה תחוללכם. אל תתייאש מלהתחתן. אל תתייאש מלגדל את ילדים, אל תתייאש מן הפרנסה, אל תתייאש מן הבריאות, שלא יאחוז בך חס וחלילה ייאוש. יהודים נפלאים לפעמים במצבים שאומרים, די, ריבונו של עולם, לא יכול יותר. לא יכול עם ילדים תקועים בבית, לא יכול להיות ריבונו של עולם 20 שנות עקרות, לא יכול להיות ריבונו של עולם שאני מתגלגל מפרנסה לפרנסה, לא יכול להיות שאני עובר ממחלה לך מחלה, יוצא מאחד, נכנס לשני. רבותיי, אומר הנביא, הביטו אל אברהם אביכם, אל שרה תחוללכם. וזו הברכה הגדולה, ואני רוצה להקדיש את השיעור הזה לרפואת אשתי ברוריה בת מלכה, שנמצאת בבית החולים עכשיו, שהקדוש ברוך הוא יחיש לה רפואה שלמה. הביטו אל אברהם אביכם ושרה תחוללכם. יהודים, אל תתייאשו משום מצב. אין מצב שצריכים לתפוס ייאוש. אומר הנביא בקטע האחרון שלו, כי ניחם השם ציון, ניחם כל חורבתה. יעשה מדברה כעדן וערבתה כגן השם. ששון ושמחה ימצא בה, תודה וכל זמרה. יהודים צריכים לדעת, מתייאשים כבר 1952 שנה אחרי חורבן הבית. אל תתייאש, עברנו עוד שנה. אנחנו קרובים קרובים, ככל שהצרות הולכות ומתגברות, ככל שהייאוש יותר אוחז אותנו. מה יהיה עם המגפה הזאת? מה יהיה עם השובר עלינו? תדעו לכם, יהודים על ייאוש מתקרבים אוטוטוט, הגאולה בו תבוא. אומר הנביא, כגן השם הקדוש ברוך הוא ישמח אותנו, ששון ושמחה ימצא בה, תודה וכל זמרה, בכל בתי ישראל במהרה בימינו אמן.